שלום לכם אנשים, אוהב ציון מ-WP with us. היום אני עושה הדרכה על Contact Form 7, שזה תוסף אחד הפופולריים ביותר לוורדפרס. הוא נותן לנו אפשרות ליצור תפסים בכל צורה, בכל אורך ולכל מטרה, ולשלוח את המידע שהתקבל דרך התוסף במייל או לשמור אותו בדאטאבייס. אז אני הולך תוסף חדש, מחפש תוסף שנקרא Contact Form 7, מתקין אותו ומפעיל אותו. נוסף לי טאב צור קשר שמכיל שתי דברים, תפסי יצירת קשר והוספה. את זה אני יכול לשחרר. כרגע יש לי תוסף יצירת קשר אחד, שבעזרת הקיצור קוד או שורט קוד, אם אני אעשה לו קופי ואטמיע אותו בעמוד מסוים, זה סתם אתר דמה שאני עובד עליו כרגע, אם אני אטמיע פה את השורט קוד הזה ואפרסם את העמוד, אני אראה פה את הטופס הדפולטיבי שלו. אם אני אעשה לו עריכה ופה אני אכתוב את המייל שכרגע אני רוצה לשלוח אליו את האינפוטים של הטופס הזה, אני אעשה שמו, אני אעשה פה רפרש ואנסה לשלוח שלח, והוא נותן לי ההודעה שלך נשלחה בהצלחה. אני אגש ואני אראה שבאמת קיבלתי את האימייל הזה בעת שזה השם והאימייל, נושא ותוכן ההודעה. אימייל זה נשלח בטופס יצירת קשר ברבי נחמן בברסלב, אתר שאני בונה כרגע לרבי נחמן עם ספרים שלו, אבל אין קשר, אני סתם מראה לכם את זה על האתר הזה כי הוא נוח. פה יש כמה ממשקים. הממשק הראשון הוא ממשק עריכת הטופס עצמו. בגלל שאני על וורדפרס בעברית, זה נראה על הפנים. יש לי פה כפתור שמסדר את זה כדי שה-HTML output פה ייראה טוב ולא הפוך כמו בכל אתר. זה תוסף שאנחנו פיתחנו ב-WP with us. אפשר להוריד אותו, WP with us/plugins/ltr-admin, והוא נותן לכם את הכפתור הזה כדי לשנות את המראה של הדף, שתוכלו לערוך יותר יפה את הטופס או כל דף שיש בו באגים עם עברית אנגלית. בכל מקרה, פה נמצא הטופס שלי, פה נמצא מה שנשלח לאימייל, פה ההגדרות, ופה יצירת תגיות מייל. יש לי אינסוף אפשרויות. אני אעבור איתכם עכשיו על רובם, אני מקווה. אז אני רואה שיש לי פה שם, אימייל, נושא, הודעה ו-send button. אם תשלח, אני אשנה לקליק וזה אצלנו ויעשה save. אני אראה שאם אני עושה רפרש, ה-submit button השתנה משלח לקליק וזה אצלנו. אם אני אוריד את הנושא ואת ההודעה ויעשה save, אני אעשה פה רפרש ואני אראה שנשארו רק שתי דברים. אני רוצה עכשיו להוסיף תגיד של טלפון. מה אני צריך לעשות? קודם כל אני אשכפל את זה כדי שישמר המבנה ה-HTML של הטופס. פה אני אכתוב טלפון, אעתק קוד זה ואדבק אותו בצידו השמאלי של הטופס. במקום האימייל ששכפלתי מפה, אני פה אשים את זה.
ואם אני ארצה שזה גם יישלח לי במייל, אני אכניס את זה פה. אני אעשה שמור, אני אלך לטופס, ואני רואה שנוסף גם טלפון. למה הוא נראה שונה בעצם? זה קורה בהרבה תבניות, כי ה-input type tell שמתרנדר פה לדף הוא לא ה-input type email או ה-input type text שמעליו. input type tell מייצג input type של טלפון, הוא input type של HTML5, ובגלל זה עדיין רוב התבניות לא נתנו לו סטיילינג זהה ל-input type email או ל-input type text. אם רוצים לשנות את זה, שהוא ייראה אותו דבר, בעצם אפשר לעשות דבר כזה, לראות ש-input type text, input type table, input type URL, input type password, input type search ו-text area, יש להם את אותו סטיילינג. אז מה שצריך לעשות זה להעתיק את זה. כמובן אני עושה את זה בפיירבאג, אבל צריך לעשות את זה ב-CSS עצמו, ופה לשנות ל-TL. כשאני אעשה את זה אני אראה שהוא קיבל את אותו סטיילינג, אבל לא את אותו רוחב. למה לא את אותו רוחב? כי לא רק הדבר הזה שולט על הלוק שלו, אלא גם פה יש שליטה על הלוק שלו ובעוד מקומות. אבל אם אני אעשה בסופו של דבר בכל המקומות, הוא ייראה אותו דבר. זה די שולי בעיקרון, אז לא נתעכב על זה כרגע. בכל מקרה, אם אין לכם כוח להתעסק עם זה, מה שאפשר לעשות זה דבר כזה. לשים פה טלפון, למחוק את זה ולמחוק את מה שהיה פה, וליצור תגיד שדה טקסט. ופה אנחנו נשים אותה, ופה אנחנו נשים אותה שתוסף, לאימייל. אני אעשה save, אני אעשה פה refresh, ואני רואה שהם בעצם אותו דבר, ופה אני אעשה שליחה, והלך לראות באימייל שהוא הגיע לי באמת, וכן, הטלפון הגיע לי, השם, האימייל, subject ו-message הורדתי, אך לא הורדתי אותם מכאן, בגלל זה הם עדיין מתרנדרים לי. אם אני אעשה save ו-refresh, אני אעשה ככה וככה וככה, אני אלך לאימייל עוד פעם, ואני רואה שבאמת נעלמו כל הדברים שהיו באימייל הזה, ונשלח רק השם, האימייל והמספר טלפון. יש המון input types, בעצם כל input type שקיים לפורם, כמו מספר טלפון, מספר סליידר, תאריך, למשל אם אני רוצה לתת לאפשרות בן אדם ליצור איתי קשר בנושא חתונות באתר של מתחתנים, ואני רוצה שיכתוב לי תאריך האירוע, אז אני אוסיף input type של תאריך. אם אני רוצה אני יכול להגדיר אותו כשדה חובה, ואז תיכנס כוכבית קטנה שתגדיר לו שהוא שדה חובה, ובלעדי זה הוא לא יישלח. אני לא רוצה את זה כשדה חובה. כמובן אם אני רוצה שזה יהיה באימייל אני צריך להוסיף אותו גם פה. אני אעשה save, אני אעשה refresh פה, ואני רואה שנפתח לי חלונית של הגדרת תאריך. אני אשלח, סליחה,
שולח, אתם רואים, זה שלח לא טוב. זה שלח טוב, אבל זה לא עשה ולידציה של טלפון. אם זה היה טלפון, זה היה עושה ולידציה ואומר לי, הטלפון שלך לא תקין. אבל בגלל שבטלפון פה הכנסתי טקסט, הוא שלח אותו בלי לעשות ולידציה, וזה לא הכי נכון. אבל כמו שאמרתי לכם, רק שנייה, נראה איך מגיע אצלנו התאריך. הנה, 14/4/2015. אם אנחנו רוצים ולידציה, אנחנו נעשה מספר טלפון, את זה קונטרול C, נעביר לפה, את זה קונטרול C, נעביר לפה, נעשה סייב, נלך לטופס ונראה באמת שהוולידציה עובדת. אני אנסה לעשות ככה, קליק וזה אצלנו, הראה שגיאת אימות. נא לאשר את השדות ולנסות שוב. נראה שהמספר הטלפון הזה אינו תקף. אני אשים מספר, הוא נשלח אליי, אני יכול לגשת לאימייל ולראות שבאמת יש לי גם טלפון, גם תאריך אירוע, גם שם וגם אימייל. זה מגיע בצורה לא הכי יפה, אז אני אלמד אתכם קצת לסגנן את זה. פה כמובן אפשר לעשות תאריך האירוע, נקודתיים, פה טלפון הלקוח, קונטרול C, קונטרול V, קונטרול C, קונטרול V, וזה נמחק. מעט, אימייל, עוד יוד פה. פה, טוב, אז נשאיר לאחר כך, נעשה שמירה, נעשה פה רפרש, סליחה, גם פה אם אני אעשה ככה, יהיה לי ולידציה. כתובת הדואר אלקטרוני אינה תקינה. ולידציה היא מאוד חשובה להמרות, כי אם המחשב לא יתקן את הבן אדם יכול לשלוח לנו אימייל לא נכון ואנחנו נאבד את הליד. אז כמו שאתם רואים, קיבלתי הרצאה וזה קצת יותר מסודר, רק קצת הפוך. מעט, מקף, אימייל מקף, תאריך האירוע, נקודתיים, טלפון הלקוח. כמובן שצריך לסדר את זה הפוך, בגלל שאני עובד עם הדבר הזה, אז זה לא חשף את זה. אבל עושים ככה. מעט, אימייל, תאריך האירוע. את התאריך הבאתי לכם מאתר שאני בונה עכשיו בדיוק, שיש שם דרישה מהלקוח שיגיע לו תאריך באימייל, אז נזכרתי בזה. מה עוד אפשר? טקסט אריה זה כמו input type text, רק יותר ארוך, לא שורה אחת, אלא טקסט אריה גדול, תיבות סימון. בוא נגיד שאנחנו מתכננים הזמנת אירוע, ואנחנו רוצים לדעת כמה דברים. אז הבחירות של התיבות סימון יהיה דבר כזה. מספר מוזמנים 150 עד 200. כמו שאתם רואים, הוא רינדר לי את זה. ופה אני אכתוב מספר מוזמנים. פה אני אדביק את
החלק הזה, ופה אני אדביק מספר מוזמנים, ונלך לראות איך זה נראה בפרונט-אנד של האתר. רפרש. אני אגש לאימייל. ואני רואה שהגיע לי הכל מסודר, מעט, אימייל, תאריך, טלפון, מספר מוזמנים. פה אפשר לסדר עוד כמה דברים. מעט ליד, אני תמיד כותב פה ליד חדש מהאתר. סליחה, מעט שם האתר. ופה אני כותב הנושא ליד חדש מהאתר, ככה הלקוח רואה את זה. אני אעשה סייב, אעשה פה רפרש, אמלא את זה עוד פעם, קודם כל נמחק את זה, נעשה פה קליק וזה אצלנו, נלך לאינבוקס, נראה מה הגיע. זה הגיע לפה כי יש unknown sender, אז זה הגיע לתיקיית ה-updates. אנחנו נלך לראות למה זה unknown sender. כי פה צריך להיות אימייל. אז מה שאנחנו נכתוב פה זה sales או leads את גרילה co.il. save, refresh, check, קליק וזה אצלנו. את זה נמחק, נלך לאינבוקס, עוד פעם הגיע ל-updates, בואו נראה מה הגיע. אוהב ציון, אימייל, תאריך אירוע, מספר טלפון הלקוח ומספר מוזמנים. עוד איזה אפשרויות יש לנו פה. העלאת קבצים. במידה ואני רוצה שהלקוח ישלח לי קבצים, אם אני בדפוס או מכל סיבה אחרת, אני יכול לתת לו אפשרות להעלות קבצים ולשלוח אליי למייל. אוסף כרטיס ביקור, קונטרול C, פה גם אני אעשה כרטיס ביקור, נקודתיים, קונטרול V. סתם לידע כללי, השמות שהוא מרנדר לנו כמו פייל 932, זה לא חייב להיות מה שהוא מרנדר לי. אני יכול להחליט שאני קורא לזה כרטיס ביקור, וגם פה להחליט שאני קורא לזה במקום 932 כרטיס ביקור. זה עדיין יעבוד. אני גם מעדיף לעבוד עם שמות שלי ולא השמות האלה כמו 728, כי זה לא אומר לי כלום 728. אני אעשה רפרש ואני רואה שהוא הוסיף לי יכולת לשלוח קבצים גם. אני אנסה לשלוח את זה, ההודעה נשלחה בהצלחה. ואני רואה
שיש לי מסאג' חדש. הכרטיס ביקור נשלח רק השם קובץ שלו, ואנחנו נראה איך מטפלים בזה כרגע. מה שצריך לעשות זה את השורה הזאת, אני שכחתי להגיד לכם, להוסיף לפה לקבוצים מצורפים שמירה, נעשה ריפרש, ננסה עוד פעם כדי לראות שזה באמת מגיע אלינו. זו תמונה מאוד גדולה, עדיף שלא נשתמש, לא ניקח את זאת. ואנחנו נעשה שואו, ואנחנו רואים עכשיו שבאמת התמונה צורפה לאימייל. גם ברמת הניים שלה וגם ברמת הקובץ שלה. עוד תגיות מיוחדות, דרופ דאון, אפשר בחירות מרובות, כן. מה הדרופ דאון שלנו יכול להגיד? עונת האירוע, חורף, קיץ, אביב, סתיו. קונטרול C כמובן, קונטרול V, את זה למטה. עונת האירוע, נקודותיים, קונטרול V, סייב. ואז כשאני עושה רפרש, נהיה לי דרופ דאון, שהוא יכול לבחור 1 או 2 על ידי לחיצה על קונטרול. אני אעלה את זה עוד פעם, אשלח, ואראה איך זה מגיע. אז כמו שאתם רואים, הגיעה גם התמונה מאת אימייל, תאריך, מספר לקוח, מספר מוזמנים, כרטיס ביקור, עונת האירוע. בגלל שבחרתי 3, אז הוא שלח 3. מן הסתם זה לא מתאים לדוגמה שנתתי, אז אם תורידו את המולטיפול הזה, הלקוח יוכל, הגולש בעצם יוכל לבחור רק 1. פה צריך לעשות תאריך האירוע, אוקיי. מה עוד יש לנו פה? הודעות. אלה הודעות שהוא מרנדר. אני במקום ההודעה נשלחה בהצלחה, אני כותב תודה, קיבלנו את ההודעה, נהיה איתך בקשר במהרה. טאץ' יותר אישי, שליחת ההודעה נכשלה, ננסה מאוחר יותר מפני למנהל אתר. בשיטה אחרת זה גרוע להשאיר את זה. שליחת ההודעה נכשלה, אנא ננסה שוב. כל מיני הודעות שאפשר לשנות לפי מה שנראה לכם. אני אעשה פה שמירה, אני רק רוצה להראות לכם איך זה נראה בסך הכל, שבמקום ההודעה נשלחה נכתב מה שאני הגדרתי. עכשיו זה דרופ דאון, בגלל שלא הרשיתי מולטיפול, אז אני יכול לבחור רק 1 תכלס. תודה, קיבלנו את ההודעה, נהיה איתך בקשר במהרה. אגב, לעצב את הדבר הזה מוכרחים, כי זה נראה פשוט סביבה. מה הדבר הזה? פשוט ניגשים ל-CSS, מורידים את זה, מסדרים כל אחד מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, לפי הסטייל שלו.
זה ברמת הפרונט-אנד, אני אראה לכם ברמת הבק-אנד איך לעצב את זה. כל אחד שיעשה לפי מה שהוא רוצה. בגדול הרבה אנשים לא יודעים, אבל התיבה הזאת שאני עכשיו כרגע עובד בה מסוגלת להכיל HTML. את כל הפים האלה אני יכול להעיף. מן הסתם אם יש פה פים צריך להבין שהתיבה הזאת יכולה להכיל HTML. גם את המילה חובה אני לא סובל. גם את הנקודותיים אפשר להיפטר מהם, גם מכל הברייקים, מכל הפים. גם את הפי הזה, גם את הפי הזה. סייב. בואו נלך לראות איך השפיע כל אז אנחנו רואים שבאמת צמצמו הברייקים ונהיה הרבה פחות ברייקים והרבה פחות פים, אז זה גורם לדברים להיראות יותר מצומצם. אני אוהב את זה ככה, סטייה שלי, אבל כל אחד בסטייל שלו. מה שאני עושה במצב עכשיו, מה שאני עושה כרגע זה עובר משלב התכנות של הטופס. תכנתתי אותו כמו שאני רוצה, קבלת לידים לאירוע, שם הלקוח, אימייל הלקוח, טלפון הלקוח, תאריך האירוע, שיוסיף לי תמונה של בני הזוג אם הוא רוצה, או כרטיס ביקור, סתם, מספר מוזמנים, עונת אירוע, ואני עובר לעצב את הטופס, כי הוא נראה עכשיו לא משהו. מאוד מאוד קל לי לעשות את זה עם עורך קוד ולא פה, למרות שאני יכול לעשות את זה פה, אבל מאוד קל לי דרך עורך קוד שמשלים לי פונקציות, אז אני מעתיק אותו פשוט. אני אעשה סטיילינג בסיסי וממנו אתם תתחילו להבין מה אפשר לעשות. אז אני עוטף את הכל בדיב סטייל עם אינליין סטייל. אני אתן לו background color לדיב הזה. אני אסיים את זה, אני אסגור את הדיב, אני אעשה Ctrl C, אני אלך, אני אזרוק את זה פה, שימו לב מה שהוא עושה, אני אעשה save, ואני אלך לפה ואני אראה מה קורה. כמו שאתם שמים לב, כל הדיב קיבל background color, חוץ מהאינפוטים האלה, שגם אותם אפשר לעצב. אני אמשיך, אני אתן גם איזה פדינג של 10 פיקס. כמו שאתם מבינים, הרבה יותר קל לי בעורך קוד שלי, אבל כמובן, כמו שאתם רואים, אפשר לעשות את זה פה בצורה מאוד פשוטה. נתתי לו פדינג קצת מכל צד, שלא יהיה דבוק וגם שיראו את ה-background color מאחורי כולם. כמובן שאפשר להכניס גם בין כל אלמנט לכל אלמנט דיב. אני אעשה את זה דרך כל. אני אכניס עוד דיב. פה את הצבע אני אשנה. אם אני רוצה אני יכול להשאיר גם את הפדינג השני, פשוט ייתן פדינג כפול, כי יש לו גם פדינג של 10 פיקסל מהדיב הזה וגם מפה. אני אעשה רפרש ואני רואה שבעצם יש גם background color כזה וגם background כזה. למה הכל נהיה כחול? כי לא סגרתי את הדיב במקום הנכון, למרות שאין פה עניין של נכון או לא נכון, זה קרה.
ואם החלטתי אחרת, אז צריך פשוט לשנות Ctrl A, Ctrl C, Ctrl A, Ctrl V, Save, Refresh, ואני רואה בעצם רק שהדיב הזה נצבע לו בכחול. אפשר להמשיך לשחק עם זה אין סוף מבחינת הסטיילינג, לתת background images, ברייקים, כל HTML שאתם יכולים לחשוב עליו אפשר להטמיע פה בעצם, וכשאני אומר להטמיע פה אני מתכוון בעצם להטמיע פה. מיצינו את עניין הסטיילינג, הבנתם שאפשר לעשות פה HTML ו-CSS באינליין כמובן. לצערי צריך לכתוב פה באינליין, אפשר גם לחבר CSS אבל זה קצת יותר מסובך ואנשים לא מקצועיים יתקשו בזה. אני רוצה לעבור אתכם על נושא שנקרא Spatial Mail Tags, וזה תגיות מייל שאנחנו רוצים שישלחו אלינו, אבל אנחנו לא רוצים שהלקוח בעצם יבין שהם נשלחים אלינו. אי לכך הם לא משולבים פה בטופס, אלא פה בהודעה. בואו ניקח את כל זה, נעשה Ctrl C ונעשה Ctrl V פה, נעשה Save, נעשה Refresh, נראה שהסטיילינג ירד טוטלית, אוהב, בלה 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 בלה, צ'ק צ'ק צ'ק, נשלח הטופס, ונלך לראות מה הוא אומר. רק הערה קטנה לפני זה, בעניין הסטיילינג תופס גם פה. גם פה אפשר לעצב איך המודעה מגיעה. אז הגיע לי האימייל, זה האימייל הראשון, או זה האימייל השני הרלוונטי. מתחת לכל זה שלחתי את כל התגיות האלה דרך איזה IP, דרך איזה user agent, דרך איזה URL, באיזה תאריך, באיזה זמן, אם יש פוסט ID, מאיזה פוסט ID, מאיזה פוסט name, מה הטייטל של הפוסט, מה ה-URL של הפוסט, מי האוטור של הפוסט, והאימייל אוטור מייל. כל אלה יכולים להישלח לי לאימייל. אז שימו לב, IP שלי, user agent שלי, מאיזה דף זה הגיע, באיזה תאריך, באיזה שעה, מה זה היה אחרי השעה, ID 6, אחרי זה name, כמובן בגלל שזה עמוד בעברית אז ככה הוא הגיע לי, שם העמוד טופס, URL העמוד, זה הלינק, פוסט אוטור, נשלח לי האדמין, והאימייל של האוטור זה האימייל הזה. זה מאוד טוב אם יש לכם אתר לידים שיש בו חשמלאי בפתח תקווה, חשמלאי בחולון, חשמלאי בנתניה, חשמלאי בדימונה. וכשמגיע ליד, אתם רוצים לדעת בעצם מאיזה עמוד הגיע הליד הזה, באיזה שעה הגיע הליד הזה, IP, הרבה Spatial Mail Tags שאפשר להשתמש בהם. זה טוב גם לאנליטיקס אם אתם רוצים לטרגט באיזה עמודים הכי מגיעים אליכם לידים.
אוקיי, רציתי לעבור איתכם על כמה דברים אחרונים. אז בעצם יש לנו פה את תפסי היצירת קשר שלנו, אירועים 1 ו-2. את זה אפשר למחוק, רק רציתי להראות לכם שאפשר לשכפל, לעשות A-B טסטינג, לעשות מה שאתם רוצים. פה יש לנו additional adders. מה הם additional adders? הגדרות נוספות. בעצם אנחנו צריכים דף thank you לפעמים. עשיתי פה דף תודה רבה, שלא מכיל כלום, חוץ מתודה רבה, נשמח לעמוד לרשותך במהרה. אחרי שהבן אדם מלא את זה, הוא לא יקבל את זה, אלא הוא יעבור לדף תודה רבה. למה זה עדיף? כי אפשר לשים אנליטיקס על העמוד הזה ולראות בעצם בסופו של יום כמה אנשים מילאו את הטופס הזה. יש עוד שיטות, אבל על thank you page זה שיטה רווחת באינטרנט והמערכת הזאת מאפשרת לנו את זה. אז ב-additional adders אפשר לעשות אוקיי, מקף תחתון send, מקף תחתון אוקיי, נקודותיים, גרשיים, location שווה ואת הכתובת של ה-thank you page. אני אשים את זה פה. כמו כן, עוד additional adders זה cc נקודותיים ו-bcc נקודותיים. בעצם יש לנו אפשרות לשלוח את זה כמו שאנחנו שולחים בתוכנות דואר, עותק מוסתר לאנשים. אם יש לנו אנשים שאנחנו רוצים שיקבלו את זה ללא שמי שמקבל את זה יודע את זה, אז יש לנו את ה-BCC, ו-CC זה additional מכותב נוסף. כמו שאמרתי לכם בהתחלה, גם פה אפשר לעשות את זה. אז בעצם פה יש לנו את הטופס, פה יש לנו את המייל עם כל הדברים האלה ששמתי, שאני אוריד כרגע. הכל יהיה בפוסט שמתחתיכם. באתר שלנו, אם אתם ביוטיוב, יהיה גם קישור לאתר שלנו כדי לראות את כל ה-additional adders האלה. בואו נראה אם ה-thank you page עובד. עשיתי save. אני אלך, יעשה פה refresh. אני אעשה כאן, בלה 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 בלה, בלה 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 בלה, בלה בלה, בלה בלה בלה, קליק וזה אצלנו. תודה, קיבלנו את ההודעה והעביר אותי ל-thank you page, תודה רבה. עוד נושא די חשוב בכל הנושא של contact form, אני אעשה תוסף חדש. אני אחפש contact form 7db ואני אתקין אותו כמובן. מה שנותן לי התוסף הזה זה בעצם לשמור בדאטאבייס את כל האינפוטים מעבר לשליחה. זה מאוד טוב כי לפעמים נמחקים לנו אימיילים וזה שמור במחשב, וכמובן אפשר גם להגיש דוחות אקסל על בסיס זה. אי לכך אני אעשה back, אני אמלא עוד פעם את הטופס. אני אעשה קליק וזה אצלנו, מעביר אותי לדף תודה. אני הולך לקונטקט פורם DB ואני רואה באמת שיש לי רק טופס אחד עם סאבמישן אחד של מה שהכנסתי עכשיו. אני יכול לעבור בין טפסים ולראות את כל הסאבמישנים שלהם, אבל פה יש לי רק אחד. תאריך, שעה, שם, אימייל, טלפון, דייט, צ'קבוקס. אם הייתי קורא לזה מספר מוזמנים, צ'קבוקס, אז הייתי מבין מה זה אומר, אבל גם ככה אני מבין מה זה אומר. עונה, במקום 556 הייתי צריך לכתוב מניו 556. זו התמונה כמובן שהועלתה.
submitted login ו-submitted from IP. אני יכול לייצא את כל הנתונים, כמובן יש לי פה רק אחד, אבל אני יכול Excel, CSV, CSV UTF, Google Docs, JSON, HTML, תוסף תותחי לגמרי. זה החלק הכי מפחיד בו, כמובן, ואני אסביר לכם למה הוא משמש בסך הכל היכולות המטורפות שלו. אם אני ארצה לבנות לוח יד 2 מבוסס התוסף הזה, אז אני אעשה טופס צור קשר חדש ואני אקרא לו נדל"ן למכירה. ופה אני אוסיף את כל האינפוט טייפ שמגדירים את הנדל"ן, מספר חדרים, מחיר, שם, טלפון, על ידי כל מה שלימדתי אתכם פה. ולא רק שזה ישלח לי את זה, זה גם יעשה לי שמירה בדאטאבייס. אז יש לי פה מנגנון שורט קודים, ואני יכול לבחור בעצם רינדור של התוצאות שיושבות לי בדאטאבייס. אי לכך, אם הכניסו לי 10 נכסים, אני יכול להחליט שאני ארנדר את כל הנכסים שלי ב-JSON או באקסל האינטרנט או ב-RSS, מה להראות, מה לא להראות, את ה-search שיהיה מבוסס על התוצאות של הטופס הזה, מאיזה שורה להתחיל, עד איזה שורה, לינקים של האימג'ים שהוספו בטופס, ועם עוד הרבה דברים. ובסופו של דבר, זה השורט קוד הקצר, כרגע לא הגדרתי שום דבר, אבל זה השורט קוד שאני אטמיע בדף, והוא ירנדר לי בסך הכל את התוצאות שנשמרו בלוח הנדל"ן. זה משהו מאוד מעמיק שאני עכשיו לא אעבור איתכם עליו, אבל בעצם מהקונטקט פורם אני יכול לבנות כל לוח שאתם יכולים לדמיין לעצמכם ולרנדר את התוצאות של האנשים. זה דורש קצת open mind, קצת דמיון, לחשוב איך אתם רוצים להציג את הדברים. בסך הכל זה כלי מאוד מגניב, כמובן שהוא בקונטקט פורם DB ולא בקונטקט פורם 7 עצמו. אז בואו נעשה סיכום. פה אנחנו מעצבים ומתכנתים את הטופס שכולל את כל התגיות שלו. פה אנחנו מגדירים את המייל, מוסיפים קבצים, נושא, תוכן ההודעה, את זה אפשר להוריד אם רוצים, שום דבר לא חייבים. ההודעות פה, מגדירים אותן, additional headers פה, אפשר לעצב גם את זה וגם את זה פה עם HTML ו-inline CSS, או לקחת לתוך קוד אדיטור כלשהו שנוח לכם לעבוד איתו, לעצב אותו שמה ואז לעשות פייסט פה. התוסף הוא אחד התוספים הכי טובים בעולם, הכי נפוצים, מאוד שימושי. שיהיה לכם בהצלחה, ואם יש לכם שאלות, נשמח לשמוע בתגובות.